ויני אצ'רמוס לשון שיעור 10. האזינו לשיחה בין רינה לדוד על המחותנים. ¿Cómo es la suegra de Dani? Es muy buena. Todos sus yernos, si él mueras, la quieren mucho. Yo, a la contra, con mi suegra no tengo buenas relaciones. ¿Y la cuñada tuya, cómo es? Ella es muy buena. Nuestros hijos son muy buenos amigos. ¿Tu suegra quiere bien a tu hijo? Sí, ella adora a su nieto. האזינו לשיחה שנית. ¿Cómo es la suegra de Dani? Es muy buena. Todos sus yernos, si él mueras, la quieren mucho. Yo, a la contra, con mi suegra no tengo buenas relaciones. ¿Y la cuñada tuya, cómo es? Ella es muy buena. Nuestros hijos son muy buenos amigos. ¿Tu suegra quiere bien a tu hijo? Sí, ella adora a su nieto. כיצד תשאלו בלדינו מה שלומך או מה שלומך? כמו אסטס. המילה כמו פירושה איך או כמו. כמו. איך תאמרו? הספר טוב. El libro es bueno. איך תשאלו? איך הספר? ¿Cómo es el libro? ¿Cómo es el libro? המילה לחותנת או חמות היא esfuegra או esfuegra. La esfuegra או la esfuegra. כיצד תשאלו אם כן, איך החותנת? במשמעות של האם היא נחמדה, טובה וכו'. איך החותנת? ¿Cómo es la esfuegra? או ¿cómo es la esfuegra? ואיך תשאלו, איך החותנת של דני? ¿Cómo es la esfuegra de דני? וזה בדיוק מה שרינה שואלת. ¿Cómo es la suegra de Dani? ¿Cómo es la suegra de Dani? דוד עונה לה. Es muy buena. האם החותנת של דני טובה או אינה טובה? Es muy buena. נכון, החותנת של דני טובה. והוא ממשיך. Todos sus yernos, si él mueras, la quieren mucho. Todos sus yernos, si él mueras, la quieren mucho. במשפט הזה של דוד כמה מילים חדשות. ירנוס, לוס ירנוס, חתנים, ואל מוארס, לס אל מוארס, קלות. חזרו. ירנוס, אל מוארס. בעברית אומרים, אני רואה את שרה, או אני רואה אותה. אני אוהב את הספר, או אני אוהב אותו. לשם הקיצור אפשר להחליף את שרה באותה, ואת הספר באותו. במשפט שלנו המילה לה באה במקום המילה la esfuegra. Todos sus yernos, si él mueras, la quieren mucho. לה קרן מונצ'ו. אוהבים אותה מאוד. כל החתנים והקלות שלה אוהבים אותה מאוד. יכולנו לומר, todos los yernos si el mueras quieren a la esfuegra mucho. אבל כאן החלפנו את la esfuegra ב-la. האם שמתם לב למיקום של המילה la? la קרן מונצ'ו. מילולית, אותה אוהבים מאוד. כיצד אמרו, הספר שלי? מי ליברו? הספרים שלי. מיס ליברוס. הספר שלך או שלך. טו ליברו. והספרים שלך או הספרים שלך. טוס ליברוס. הספר שלו או הספר שלה. סו ליברו. הספרים שלו או הספרים שלה.
סוס ליברוס. מעניין שבלדינו למילה סוס משמעות נוספת, שלהם או שלהן. הספר שלהם, סוס ליברו. הספרים שלהם, סוס ליברוס. כיצד תאמרו הבן שלהם? סוס איז'ו. והבנים שלהם, סוס איז'וס. הקשיבו למשפט שוב ושימו לב לסוס שלה ולה, אותה. Todos sus yernos y el mueras la quieren mucho. אצל רינה המצב מעט שונה. Yo, a la contra. על הקונטרה, להפך. על הקונטרה. Yo, a la contra. כיצד תאמרו להפך בלדינו? על הקונטרה. המילה לקשר היא רלסיון. לרלסיון. כיצד תאמרו קשרים? רלסיונס. las relaciones. כיצד תאמרו עם החותנת שלי אין לי יחסים טובים, או אין לי קשרים טובים. זכרו למקם את המילה מי שלי לפני שם העצם אספואגרה, ולהתאים בין שם התואר לבין המילה רלסיונס, שכאמור היא מילה ממין נקבה. אם כן שוב, עם החותנת שלי אין לי יחסים טובים. Con mi suegra no tengo buenas relaciones. Con mi suegra no tengo buenas relaciones. בלדינו אפשר לומר este es tu libro, או este libro es tuyo. Tu libro o el libro tuyo. Tu casa o la casa tuya. Tu libro וברבים tus libros. El libro tuyo וברבים los libros tuyos. La casa tuya וברבים las casas tuyas. אם המילה לגיסה היא קוניאדה, לקוניאדה, איך תאמרו הגיסה שלך או הגיסה שלך? אמרו בשתי הדרכים האפשריות. tu cuñada או la cuñada tuya. tu cuñada, la cuñada tuya. איך תשאלו והגיסה שלך, איך היא? Y la cuñada tuya, ¿cómo es? Y la cuñada tuya, ¿cómo es? אמרו, היא טובה מאוד. Ella es muy buena. Ella es muy buena. המילה לשלנו היא muestro, muestro, muestro tío, muestro hijo, muestro libro. muestro נוהג כמו כל שם תואר אחר, לדוגמה הרמוזו, הרמוזו, הרמוזה, הרמוזוס, הרמוזס. אם אומרים muestro libro, כיצד נאמר הבית שלנו? זכרו, בית היא מילה ממין נקבה. muestra casa, הבת שלנו. muestra hija, הדודה שלנו. muestra tía, הבנים שלנו. muestros hijos, הספרים שלנו. muestros libros, הדודים שלנו. muestros tíos, הבתים שלנו. muestras casas, הבנות שלנו. muestras hijas, הדודות שלנו. muestras tías. כיצד תאמרו הבנים שלנו חברים טובים מאוד? זכרו להתאים את שמות התואר לשמות העצם, וכמובן
אל תשכחו את הפועל. הבנים שלנו חברים טובים מאוד. Nuestros hijos son muy buenos amigos. Nuestros hijos son muy buenos amigos. הקשיבו למשפט הבא. Tu suegra quiere bien a tu hijo. Tu suegra quiere bien a tu hijo. לפועל קרר שתי משמעויות. משמעות אחת כבר פגשנו, לרצות. כיצד למשל תאמרו, את רוצה לאכול איתי? קרס קומר קונמי? משמעות נוספת היא לאהוב. כשנשתמש בפועל קרר במשמעות הזאת של לאהוב, נצמיד אליו לעתים את המילה bien. קרר bien. לדוגמה, quiero bien a mi suegra. אני אוהב את החותנת שלי או חמותי. quiero bien a mi suegra. האם שמתם לב ל-a לפני mi suegra? a mi suegra. אותה a שאנחנו מציבים לפני מושא ישיר אנושי. quiero bien a mi suegra. כיצד אם כן, תשאלו, החותנת שלך אוהבת את הבן שלך? זכרו להשתמש בקרר ביין ולהכניס את מילת היחס a היכן שהיא מתאימה. Tu suegra quiere bien a tu hijo. מסתבר שהחותנת אינה רק אוהבת את נכדה, אלא אוהבת אותו מאוד, היא מעריצה אותו. זהו את הפועל האומר שהחותנת מעריצה את נכדה, וכמובן זהו את המילה לנכד. Sí, ella adora a su nieto. אדורר, להעריץ. אדורר. ella adora a su nieto. nieto, el nieto, נכד. כיצד תאמרו, היא מעריצה את נכדתה. ella adora a su nieta. כעת האזינו לשיחה כשאתם מבינים אותה היטב. ¿Cómo es la suegra de Dani? Es muy buena. Todos sus yernos y el mueras la quieren mucho. Yo, a la contra, con mi suegra no tengo buenas relaciones. ¿Y la cuñada tuya cómo es? Ella es muy buena. Nuestros hijos son muy buenos amigos. ¿Tu suegra quiere bien a tu hijo? Sí, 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 sí. Ella adora a su nieto. עד כאן, ויני את שערי מוס לשון, שיעור 10.